ערב טוב, ברוכים הבאים למשכן נשיאי ישראל. המקום שבו אתם יושבים עכשיו היה בית האירוח הרשמי של נשיא מדינת ישראל השני, יצחק בן צבי, שמכון בן צבי, יד בן צבי, נקראים על שם הפעילות שהוא עשה, ומה שאתם רואים כאן זה המבנה האוריגינלי ששימש את הנשיא לאירוח האורחים הרשמיים שבאו לבקר את הנשיא. הבניין שעומד בצד השני זה הבניין שהיה בית המגורים של הנשיא, ויש פה מסביב עוד כמה בניינים ששרתו את בית הנשיא או פעילויות שהוא עשה. ואנחנו שמחים היום 70 שנה אחרי שמכון בן צבי הוקם. מכון בן צבי עוסק בחקר קהילות ישראל במזרח, הוא הוקם על ידי מי שלימים יהיה נשיא המדינה השני, על ידי יצחק בן צבי, והשנה 2017 אנחנו נציין 70 שנה למכון בן צבי, שהוא חלק מתוך קומפלקס גדול יותר שנקרא יד בן צבי, שבחלק האחד שלו יש את לימודי ארץ ישראל ובחלק האחר שלו יש את מכון בן צבי לחקר קהילות ישראל במזרח. מי שחשב שלא עסקו ולא יודעים על קהילות ישראל במזרח עד דוח ועדת ביטון, כנראה לא ידע מה נשיא המדינה, מי שיהיה לימים נשיא המדינה, עשה כבר לפני 70 שנה. יש לנו זכות לציין לא רק 70 שנה להקמתו של מכון בן צבי, אלא אנחנו, האנשים הצנועים שמנהלים את מה שנקרא מרכז התיעוד על יהודי צפון אפריקה במלחמת העולם השנייה, הצוות הנחמד והטוב, תמר, ויליאם, אופר ואני, אנחנו מציינים השנה עשור לפרויקט שקראנו לו פרויקט שעוסק ביהודי ארצות צפון אפריקה במלחמת העולם השנייה. ובתוך הפרויקט הזה, את השנה האחרונה, את 2016, החלטנו להקדיש במיוחד להגברת המודעות לנושא של השואה בקרב היהודים בלוב. הנושא הזה הוא נושא חשוב, הוא נושא משמעותי, וקיימנו פה שורה שלמה של פעילויות בנושא הזה. גולת הכותרת של הפעילויות הייתה סדנה שארגנו בחודש יוני, ב-14 וב-15 ביוני ברומא באוניברסיטת רי, עם פרופסור דוד מגנג'י שחסר לנו כאן מאוד, שבעצם זאת הייתה הסדנה הבינלאומית הראשונה שנעשתה באיטליה על הנושא הזה. ארגנו כאן ערבי עיון במכון, הזמנו לפה את העיתונאי אריק סלרנו, פרופסור מגנג'י בעצמו היה כאן והרצה על הנושא. בסדנה שקיימנו ברומא גם קיבלנו מידע מאוד חשוב על יומן של יהודי איטלקי שנכתב בתקופת המלחמה בלוב, אנחנו מכוונים לעבוד ולפרסם אותו בהמשך. אני מקווה שבתוך בין שבועיים לחודש ימים אנחנו נעלה לאתר של המרכז לטכנולוגיה חינוכית, האתר של מט"ח, כן? יחידת לימוד לתלמידי בתי הספר התיכוניים שעוסקת ביהודי לוב במלחמת העולם השנייה. זאת יחידה גדולה, זה חצי שעה של פעילויות ונושאים שדרכם הם ילמדו על הנושא של יהודי לוב בתקופת המלחמה. יש לנו אתר פייסבוק שאנחנו מזמינים אתכם ומבקשים מכם, כן, להיכנס, למי שמשתמש בפייסבוק, לעשות לנו לייק בתוך האתר ולראות את הפוסטים היפים שאנחנו שמים גם על יהודי לוב. יש לנו תגובות שבאות מכל העולם ומכל מקום. כמובן שעשינו פעולה מאוד גדולה, כמה שיכולנו, אבל אני יודע שאתם, הארגונים, עושים הרבה יותר מאיתנו, באיסוף של עדויות נוספות על יהודי לוב בתקופה הזאת. אנחנו משתפים פעולה עם יד ושם, חלק מכל שיתופי הפעולה שאנחנו עושים. יד ושם אוסף את העדויות. החשיבות הגדולה של יד ושם, זהו בעצם מוזיאון ההנצחה הגדול והחשוב בעולם, בטח חשוב לנו כחברה ישראלית לנושא הזה של של השואה, ובכלל זה גם הנושאים שהרבה מאוד שנים לא דיברו עליהם כאן. אז ערב טוב וברוכים הבאים למכון בן צבי, למקום שבו אתם נמצאים. יש לי עונג ובאמת כבוד להגיד לכם שבסדנה שהיינו ברומא, אני חושב שכל מי שהשתתף שם זכה לקבלת הפנים ולאווירה החמה ולאירוח הנדיב של סמדר ושל עמוס גואטה,
שנמצאים כאן, אני חושב שזה נתן לנו והוסיף לנו לאווירה כל כך טובה וכל כך חשובה, גם מבחינה מדעית וגם מבחינה חברתית שהייתה בכנס הזה, ואני מוצא את ההזדמנות לשוב ולהודות לך עמוס ולהודות לך סמדה על האירוח היפה שהיה. סיבה. לא, סמדה על זה. סמדה? נכון. בשנה האחרונה שיתפנו פעולה גם עם הארגון העולמי של יהודי לוב בראשותו של שמעון, שעוד מעט יעלה וידבר. אני חושב שעושה פעולה חשובה, והנדיבות והעזרה הייתה מאוד חשובה, אבל אי אפשר לדבר על שמעון בלי לדבר על מאיר כחלון, שהוא בעצם האיש המנוע שהקים, שיזם, שפעל, ואני חושב שכולנו יודעים עד כמה הפעילות שלך הייתה חשובה. פדי בנתיה, תעצור בנתיה, שאיתו אנחנו משתפים פעולה גם בנושאים אחרים, שהיא מאוד חשובה. אני חושב שהארגונים של יוצאי לוב רק זוכים באמת לפעולה כל כך חשובה של ארגונים שבאמת מצליחים לתרום ולהרים את הנושא של יהודי לוב למקום כל כך חשוב. נמצא איתנו ערב גם פרופסור הרווי גולדברג, שמי שלא יודע הוא בעצם אולי החשוב והחלוץ של החוקרים שעסקו ביהודי לוב, כן? הוא פרסם את הספר הגדול כאן במכון בן צבי, אחד הספרים הראשונים, הספר שנקרא יגיד מרדכי, שמתאר את החיים של היהודים בלוב, ואני חושב שיש לנו זכות שהוא גם נמצא איתנו. אני חושב שגם אפשר להכיר תודה על התרומה הגדולה. אני חושב שכל מי שעוסק ביהודי לוב לא יכול שלא להתרשם מהעבודות ומהחשיבות הגדולה של פרופסור גולדברג, ובהחלט להודות לו על זה שהוא נמצא איתנו כאן. ואני רוצה גם לנצל את ההזדמנות להודות גם לסיוון רהב מאיר, שהסכימה לבוא ולדבר אחרי עמוס. כמובן לצוות ששקד כל התקופה האחרונה, הצוות שלנו במרכז הטיעוד ששקד כל התקופה האחרונה כדי שהערב הזה יהיה ערב מוצלח. ועכשיו יש לי את הזכות להעביר את זכות הדיבור למר שמעון דורון, יושב ראש הארגון העולמי של יהודי לוב. בבקשה. ערב טוב. זה לא מובן מאליו שבערב על נושא טעמים וניחוחות של המטבח הלובי יגיעו כמות כל כך גדולה של אנשים. אני מזהה פה לא רק לובים, יש פה מגוון רחב של קהילות ישראל, וזה בהחלט יפה ומכובד. פרופסור חיים סעדון, עמוס גואטה, סיוון רהב, קהל נכבד, אני בראשית דבריי רוצה באמת לברך על שיתוף הפעולה בין הארגון העולמי של יהודים יוצאי לוב ובין יד בן צבי, שיוצרת בסינרגיה של השיתוף פעולה דברים נפלאים. קיימנו ביחד את הסדנה ברומא, אנחנו מקיימים את הערב הזה כאן, ויש לנו דבר נוסף שאני מניח יוכל להיות הפתעה לרבים מכם. אנחנו עובדים עכשיו על הפסקול של המדינה, זו תוכנית שמשודרת ברדיו פעמיים ביום, ואנחנו הכנסנו שני פסי קול של מנהיגי הקהילה שלנו. הפסקול הראשון יהיה של הרב פריש הזוארץ, והפסקול השני יהיה של מר חמוס אגיב. ככה שגם ליהדות לוב תהיה נציגות בפסקול של המנהיגים של מדינת ישראל. שימור התרבות זה לא רק שימור תרבות רוחנית, זה גם שימור תרבות גסטרונומית. ואני שמח שיש גופים במקומות שונים שמשמרים את התרבות הגסטרונומית. אני אספר לכם סיפור קטן שאני חוויתי ממש בסוף שבוע האחרון. הבן שלי התקשר ואמר לי, אבא, הכנתי מפרום, וברגע שפתחתי את המכסה של הסיר כדי לדעת איך זה יצא, הרחתי פתאום את הריח של סבתא. ברגע שאנחנו משתלבים עם הדורות הקודמים שלנו, זה בהחלט שימור של שרשרת הדורות, וככה אנחנו יכולים לשמר מורשת.
אני מזמין את כולם לבקר במרכז מורשת יהדות לוב באור יהודה. יש לנו מרכז יפה מאוד, שתוכלו גם שם לראות שימור גם של הצד הרוחני וגם של הצד הגסטרונומי. אני חושב שחיבור התרבויות מגיע בדרכים רבות, ואחת מהדרכים זה גם באמת דרך הצד הגסטרונומי. אני מאחל לכולנו הנאה מההרצאה היום, וחיבור גם לצד התרבותי וגם לצד הגסטרונומי של התרבות המפוארת והעתיקה של יהדות לוב. ערב טוב. אם שמעון דיבר על זיכרונות ומאכלים, הפעם הראשונה שהכלה של סבתי באה אליה הביתה ואמרה לה, את יודעת מה, אני עשיתי והשתדלתי והכנתי מרמומה בדיוק כמו שאת עושה. סבתא שלי מסתכלת עליה, בתוניסיה אומרים מרמומה. ידעתי הרי שזה יעורר. סבתא שלי הסתכלה, בכל אופן הכלה שלה, היא לא יודעת מה להגיד, היא תואמת ועושה לה, יש הבדל של 30 שנה, ככה. אני חושב שזה כדי להקדים ולהזמין את מר עמוס גואטה שהסכים לבוא לכאן הערב ולהיות. אני חושב שאני לא יודע כמעט מה אפשר לומר שלא ימעיד בערכו של עמוס על הדברים שהוא עושה. מעבר לעובדה שהוא חבר ושהוא אדם כל כך ידידותי ופתוח לכל, אני חושב שהתשוקה הגדולה שיש בו לשמר את המסורות של יהודי לוב, אני חושב שזה הדבר שהתרשמתי ממנו. הוא כאילו שבלי הדבר הזה אין שום משמעות לדברים שהוא עושה. אנחנו נשמע עכשיו את ההרצאה שלו, לאחר מכן הגברת סיוון רהב מאיר תבוא ותדבר, ולאחר מכן מחכה לנו הכיבוד לסיום הערב המוצלח. אז מר עמוס גואטה, הבמה שלך. יפה, רציתי באמת שיהיה פחות תור עליי ויותר על המצגת. אז אמרת כיבוד בחוץ, בטח אמרו, הלוואי שיזדרז בטח. אז זהו, לא חשוב. אז זהו, ערב טוב לכולם, באמת אני מודה לכולם ולחיים שלקחת סכנה, מזמין אותי, כי אני לא כל כך טוב בעברית, אז זה גם בשבילי תרגיל עם השפה העברית. לדבר עם קהל כזה מכובד, ולפני זה אני רוצה להודות לסיוון שהסכימה לבוא, באמת מכל הלב, ורוצה להזכיר לכם שאחד השיתופי פעולה הראשונים שלי בדרכו, אני גדלתי גם בחומר שיש לי, זה עם פדי, שהוא יושב פה, אין מיקרופון, לקרב את המיקרופון, פדי יושב פה, והוא עם התמונות שלו ועם התמונות של המוזיאון של אור יהודה, אנחנו משתפים פעולה ענקית של כך שהחומר שלנו וההיסטוריה שלנו לא הולכת לאיבוד. עכשיו אני נכנס בליבה של ההרצאה שלי של הערב, נקווה שיהיה לכם סבלנות. כמובן אני מתחיל כאילו שאף אחד לא יודע כלום, כי בטח אחד על מאה לא יודע. אז אני מתחיל להגיד לכם שאני נולדתי בטריפולי, שזה בלוב, ולוב מדינה שגודלה פי 5 איטליה, אפילו 6, כך שהיא מדינה מאוד גדולה. אני לא שולט על המצב, בסדר. פי 80 בישראל. פי 85. אז זהו. כן, ואם עכשיו מתחילים בפוליטיקה של מספרים, ניכנס לתבלינים, לא נגמור הערב, אז תנו לי לזרום. אז זהו, מדינה גדולה, כולה ארגז חול, לוב, שבעצם העיר בירה הייתה טריפולי עם נמל גדול מאוד, ואנחנו כאוכלוסייה, רובנו יצאנו בשנת בין 48 ל-52, ו-6,000 איש נשארו עד 67, השנה שגם אני יצאתי לכיוון איטליה. ומה מיוחד במדינה הזאת? שעד 1911 הייתה מתחת לשלטון עות'מאני, טורקים, שהיום קוראים להם טורקים, וב-11 נכנסו האיטלקים, ב-43 האנגלים, כך שאנחנו נמצאנו כיהודים לחיות בסובלנות רבה עם נוצרים, מוסלמים, ערבים, איטלקים, אנשים ממלטה, ארמנים אפילו, אנגלים ואמריקאים, באותו עיר, באותו תערובת,
באותם הבתים, באותם השכונות. הנה, יש תמונה באמת נדירה שזה זאת, שזה בעצם מיס ישראל מתחרה נגד מיס ליביה. אתם יכולתם לתאר לעצמכם כזה דבר. זה היה קורה בשנת ה-50, כל עוד שלא הייתה מדינת לוב, שלא הקימו את המדינה הסופית. והשמלות, הסגנון ליבוש היה כולו איטלקי כמובן, או אנגלי, וחיו בעיר הזאת תרבויות ודתות של יהודים, שאחרי 52 היה להם זכות רק ללמוד תורה ולא ללמוד את השפה העברית, ונוצרים ומוסלמים ביחד, עם מה שאני קורא לזה גבול שקוף בין הדתות. זאת אומרת, אף אחד לא נכנס בבית או בחיים של השני איכשהו. בכל זאת, קרו מקרים שנוצרי היה נכנס אלינו הביתה ואכל אצלנו, ויהודי אבל לא היה נכנס בבית של נוצרי, בגלל החוקים שהיו מחזיקים את כל העירויות האלה, היו החוקים של הכשרות ושל הדת גם של המוסלמים. בטריפולי הלכו לבתי ספר של איטלקים ולמדו שפה איטלקית כל היהודים. בבנגזי רובם הלכו לבתי ספר עם הערבים, והיו גם באוניברסיטה יחד עם הערבים, כך שהאוכלוסייה של היהודים בבנגזי ושל היהודים בטריפולי הייתה שונה מאוד, גם בהתנהגות, גם באופי, אפשר לומר. עכשיו, מה שאנחנו רואים פה זה החומות. היה אזור שקראו לו חרה. חרה בערבית זה אומר ארבע. ארבע החומות שהיו מסביב לאזור, לשכונה היהודית. מסביב לשכונה הזאת שהיה כולה בנויה מדירות נמוכות שבמרכזם היה פטיו פתוח לשמיים, חיו יהודי לוב רובם. וכשאתה עברת את החומות האלה, יכולת להרגיש שאתה בשכונה יהודית, לפי הריחות שאתה היית מריח, לפי הבישולים והריחות של הבישוחים הניחוחות, והכל דיבר אליך, ובאמת לא היית צריך שיהיה לך שעון, כי אתה ידעת מהריח מה השעה לפי כל דבר, כל ריח ידעת איזה שעה ואיזה יום במדויק, וכך ידעת איזה עונה, שהיו מזקקים את הפרחים של התפוזים, ידעת באיזה עונה אתה נמצא, באיזה חג זה מגיע, וכשהאישה הדליקה את הפחמים בקנון, שזה הכלי עשוי מחימר שבו בישלו רוב הבישולים הטריפוליטאים, אז היה שעה על הדלקת הפחם, היה שעה על היציאת הלחם מהתנורים, וכל דבר הדגיש את השעה של היום. וכל הכל נעשה, רוב הדברים של עבודה של הבית נעשו בפטיו הפתוח של הבית. הפטיו הפתוח של הבית, שבפינה שלו הייתה יושבת האמא המבוגרת, החמה, כי בפטיו בדרך כלל בבית גרו גם הקלות בחדר, נתנו חדר לבת שמתחתנת או חדר לבן שמתחתן, וחיו כולם כמעט בקומונה, וכמובן החמה שלטה על כולם. אז עבדו כולם ביחד וישבו ביחד על חסרות, שזה שטיח מקש כדי להחזיק את הקרירות גם בקיץ, ומהקש הזה, מהחסר הזאת, האמא שלטה על כל הבית, והיה לה נקודה אסטרטגית לשטיח הזה, שממנה היא ראתה את דלת של הבית ואת הרחוב, והדלת תמיד היה פתוח. כל מי שעבר היה יכול להיות מוזמן לפי השעה לתה או לקפה או לשיחה קטנה או לדיבורים. זה היה המנהג, כך שהדלתות לא נסגרו כמעט אף פעם עד הערב. בפטיו הזה עבדו אנשים, את הקוסקוס בישלו בפטיו ולא בתוך המטבח, שהיה באמת באמת קטן מאוד, ותתפלו, במטבח הטריפוליטאי לא היה חלב ובשר נפרד, היה רק בשר. לא היו צריכים את החלב, כי החלב לא היה נכנס פשוט.
אסירים שבישלו בהם היו מנחושת. עד מלחמת המלחמה העולמית השנייה, שאז התחילו ליפול מטוסים באזורים הפנימיים של לוב, אז השתמשו האומנים שלנו באלומיניום של המטוסים ועשו סירים, ולכל המשפחות פתאום היו סרוויסים מאלומיניום מאוד יפים. אבל הידיעות לא ידעו לאבד אותם, ואז המשיכו להשתמש בנחושת, כמו שאתם רואים פה בתמונה. ואז היה סרוויס לכל משפחה בדיוק מתאימה, עם הסיר לקוסקוס, סיר למחבס וכל הסירים המיוחדים גם להכשרת הבשר. וגם המלחמה הביאה איתה גם מצנחים ממשי, ומה עשו מהמשי הזה? עשו תחתונים יפים לנשים שלהם. והאישה שהייתה יושבת בחלל הזה, בפטיו הזה, היה ביום חמישי, ואתה זיהית שזה יום חמישי לפי זה, הייתה קולט את הקפה, ולא רק קפה, גם החומוס, כי הקפה היה יקר, בזמנים של המלחמה היה קשה להשיג, אז הרבבו את הקפה עם החומוס. עדיין היום יש הרבה משפחות ששותים קפה מעורבב עם החומוס, כי אוהבים את הטעם, את הריח הזה, ומביא אותם אחורה. בנתניה מוכרים עדיין חומוס קלוי ותחון, לדוגמה. וזהו, האישה ישבה, וכשהיא התעייפה, נתנה את הידית לגלגל, את המנואל הזאת, לילדים שעזרו לה. הילדים עזרו גם בניקיון של האורז, והגרעינים של הקמח, או לעשות את הקוסקוס בסיר המיוחד הזה, וגם עזרו לטחון את כל התבלינים של הבית, ששם בכל בית, ברגע שירבבו את התבלינים, כאילו שהיה להם סוד עולמי, כל בית היה נסגר. הנה, הדלת נסגר רק כשהם ירבבו את התבלינים. כאילו שזה היה סוד של המשפחה. איך היא עושה את האוכל שלה, איזה תבלינים היא שמה, אז זהו, הדלת הייתה סגורה. ואז אכלו. עד 1930-40, הגברים אכלו ביחד, ואנשים ביחד בצלחת אחד. בצורה כזאת בערך. כל החתיכות בשר היו מונחים בצלחת של הגברים, ואולי חתיכה אחת בצלחת של הנשים, שגם היו אוכלות ביחד. ואז היית רואה את הנשים שעושים קומפלימנטים אחד לשנייה, לא, וואלה, צ'קלינצ'ה, תוכליית את זה, לא, תוכליית את זה, תוכליית את זה. אז אחרי חצי שעה של פינג פונג, אחת אכלה את החתיכת בשר. וזהו, ואז העוני סימן גם את התבשילים. התבשילים שהיו נעשים עם הרגל, עם כל הפנימיים, החלקים הפנימיים של החיות, היו מביאים יצירתיות מיוחדת מהמאכלים של הטריפוליטאים, ובאמת היום, אחרי שכולם יש להם כסף, לא הולכים לחפש את הבשר היוקרתי, אלא את הדברים האלה שכבר הם זולים, ובגלל סיבות רפואיות, אתם יודעים, יותר קשה להשיג. ובאמת הרבה מאכלים נעשו דווקא בדברים האלה, וכל הממולאים וכל התבשילים המיוחדים היו עשויים עם הבשר העני, בוא נגיד. ויתר הבשר תלו כדי לייבש אותו, כי לא היו מקררים. וידיד שלי ברומא, שהייתי בבית ספר, אמר לי, לקח לי קצת זמן להבין שהשכנה שלי, אני רואה אותה תולעת כביסה, חשבתי שזה גרביים, לקח לי זמן להבין שזה כבד ובשר תלוי מטובלן. אז זהו, ככה אנחנו. ובאמת אנחנו תולים את כל הדברים האלה בלי בושה, וגם את התפוזים כדי אחר כך לתבלן את העוגות שלנו. ויש סיר מיוחד, שהוא הסיר של התפינה, של הצ'ונד, קוראים להם האשכנזים. הסיר של התפינה יש לו סיפור משלו כולו. כל משפחה כמובן מתגאה בסיר שלה, ואני לא אומר לכם פה מה יש בתוכו. תחוו את החוויה הזאת בנפרד. אני אומר לכם מה היה הטקס. הטקס היה זה, שמתחילים לבשל אותו כבר יומיים לפני, שמים אותו על אש קטנה, על פחם של הקנון שהסבקתי לכם, שזה החרס מקרמיקה, ו10 דקות לפני כניסת השבת, היו שמים חתיכה גדולה של פחם, בתוך הקנון, כדי שהחום הזה יחזיק עד לשבת. ובתוך הסיר היו מכניסים בקבוק מזכוכית מלא קפה מטובלן
עם עלים של זר או אתר, תלוי בעונות, והמשיך לבשל כל יום שבת עד לבוקר, שהוציאו ממנו את הבקבוק עם כל הדבק של התפינה עליו, ומזגו קפה ולקלקו את החתיכות מעל הבקבוק, והלכו לבית כנסת. אחרי בית כנסת לא היה להם נעים לחכות לצהריים, וכבר אכלו בשעת 10 את כל התפינה של השבת. זהו, והריחות נסו איתם, והקנון הזה המשיך להיות חם, כך שבו חיממו עוד דברים, עד שהגיע התנור החדש. עם הגעת הפטרול בלוב בשנת 55, התחילו גם להיות יותר משוכללים עם התנורים האלה, שהיום אני רואה בדרום העיר בתל אביב, לפעמים יש מסעדות שמופיעים עם דברים כאלה, עדיין משתמשים בהם, וזה נורא נחמד. ואני זוכר פעולות נדירות, לשחרר את השפיץ ואת החור של זה, הייתה עבודה מאוד קשה להדליק אותם לפעמים. ובכל זאת עשינו איתם את כל המאכלים שלנו, ואפילו הדלקנו את האש קטנה מאוד כדי לחכות את הקנון, והשארנו על זה את החמין, את התפינה. ואז בשבת בבוקר הבאנו את הלחם לתנור. התנורים עמדו באזור מסוים בטריפולי לקראת הכניסה של החומות, היו מלא תנורים, כולם מוחזקים על ידי הערבים, והמבנה של התנור היה מאוד מיוחד. כל משפחה הביאה את המגע שלה, וכל משפחה סימנה את המגע שלה בסימון מיוחד, שתי פסים, צביטה, שתי חורים, כל אחד, ובעל החנות של התנור ידע כל משפחה הסימון שלה, וידע למי להגיש. אפילו אם היו לו 200 מגשים, ידע של מי כל מגש. ומה היה השטח עבודה שלו? בדיוק המדרכה. במדרכה הוא הניח את כל המגשים, ובתוך התנור הוא הכניס עלה של סברה, שנתן את הטבלון לכל הלחמים. תארו לעצמכם, היום שמים מים בתוך התנור כדי לתת קצת עדים. הוא שם עלים של סברה שהוציאו גם ריח מיוחד, ואתה חזרת בית עם הריח הזה המיוחד. הנה התנור שלהם בנוי בצורה כזאת, האיש שקוע בתוך האדמה, והמשטח שלו, של העבודה שלו, הוא בדיוק המדרכה, ועל זה הוא מניח את הכל. ביום שבת היו נוהגים גם לשלוח את האורז לחמם, ולא שילמו לו, שלחו לו חתיכת לחם יבשה כתשלום. זה היה מנהג. ואז חזרת הביתה בשמחה עם הלחם שלך, והשבת היה ממשיך עד הערב. היהודים בלוב די שמרו את השבת. ואז היה מגיע פורים. ובפורים בלוב, כמו שאתם יודעים, המשלוחים של המנות, היה משהו מאוד מיוחד. כי את המנות שלחו למי? לא למשפחות יהודיות שמתחרות ביופי ובטוב ובטוב. כל אחד, ההוגה שלו הכי טובה. הרי אנחנו יודעים, כל משפחה אומרת של אמא שלי הכי טוב. אז לא שווה לשלוח ליהודים אחרים. שלחו לערבים, לנוצרים, למשפחות אמריקאיות שהכירו, ואמא שלי היה לה מאוד חשוב לשלוח את המנה של פורים לאישה שקראו לה מריה. מריה הייתה גר על יד הבית שלנו, והיא התנצרה והתחתנה עם איש נוצרי, והיא בעצם היו לה געגועים למשפחה שלה, ליהדות, אז אמא שלי היה לה את זה בלב, וכל שבת שלחה לה צלחת שקראו לה סני ישרבי, הצלחת של הרב. ולמה קראו לה ככה? כי לרב לא ירשו לעמוד, לקום ולגשת לדלפק לקחת את האוכל. רצו שהוא לא יקום, שיהיו משורת. אז בשולחן שלו, בצלחת שלו, היה הכל, כל טוב. אז היא הייתה שולחת אותי למריה עם הצלחת של הרבי, של הרב. וכך למריה הגיעה צלחת, והיא, אני זוכר, מהחלון לקחה את זה ממני וחיכה לי, ולפעמים הייתה נותנת אפילו טיפ ככה לקנות סוכריה. היו רגעים מאוד יפים, ובגלל זה יש חלוקי דעות איך חיו יהודים בלוב. כי היו רגעים מאוד יפים, היו רגעים מאוד קשים. ואז לפי החוויות האישיות יש
ויש. הנה, המשלוח מנות, וכמובן אנשים טרחו שבוע כדי להכין את כל העוגות האלה, והיה באמת מבצע גדולה, ולקחו את זה מאוד ללב, ורצו שיעשה רושם יפה, וכל קלה הייתה אומרת את הביקורת שלה, ואז באמת היה רגע של מבחן של המטבח בבית. והנה אנחנו רואים את התחולה של המאכלים האלה המתוקים שלנו, שהם היו עשויים מקמח, מסולת ומדבש, והדבש, יש כאלה שהיו השתמשים בדבש של דבורים, יש כאלה שהשתמשו בדבש עשוי מסוכר וזהו, ומי שאהב את זה לא אהב את זה בטוח. ולמה זה? כי כל מה שהיה בתוכו חלב לא היה טוב כמתוק. אז לא היו פשוט משתמשים בחלב. החלב לא היה נכנס הביתה. עד היום הרבה יהודי לוב לא אוכלים לא חלב ולא מוצרי חלב. בגלל זה המטבח, אפילו הלובי, הייתה תופעה מסוימת שכל כך היו רגילים שעל המטבח שלהם יש בשר, אפילו שהמשיכו והכניסו את החלב, לא הרגישו שהם חייבים לעשות חלוקה בין חלב ובשר. כל כך היו רגילים שיש סרוויס אחד. אז לקח להם זמן להתרגל ולעשות שני סרוויסים. ובאמת, כשבא הרועה ומחר למשפחה קצת חלב, היו שואלים, מישהו חולה במקרה בבית? ככה זה היה, כי היה באמת נדיר וקנו את החלב רק למי שחולה. הקינמון. לתינוקות, כן. עכשיו, הקינמון. הקינמון מאפיין את האוכל המלוח של הטריפוליטאים. ברוב המאכלים והתרבויות של האוכל, הקינמון משתמשים רק במתוקים. אנחנו, מאפיין אותנו הקינמון באוכל המלוח. וזה מכסה על הרבה דברים של האוכל, ותכף אני אגיד לכם על מה. אני אזכיר לכם גם שאנחנו עשינו ריבות מחבושים לראש השנה שמיוחדות עם הקינמון, ונגיע למקורות המאכלים הטריפוליטאים. אתם יודעים מה זה, קוראים לזה ישראל קעקים, קעקים, נכון? בטריפולי קראנו לזה רוסקטה, בשם נשמע לי איטלקי לגמרי. באתי לרומא, אני שואל, מה זה רוסקטה? יש לכם רוסקטה? כל אחד היה שומע אותי ולא מבין מה אני אומר, עד שגיליתי שהמילה רוסקטה לא קיימת במילון האיטלקית, בכלל לא קיימת. ויש בית חרושת בליבורנו שמייצרת רוסקטה, עוגה בשם רוסקטה. ואז אני חוקר ומגלה ב-1700 בליבורנו נשרף כל הניירת של העיר נשרפה, ולא היה להם שום מסמך של האזרחים. אז הראשים שם ביקשו מהאנשים לבוא להירשם, והמון יהודים שלא היה להם שום אזרחות, היו עוד יהודים שיצאו מספרד ועוד לא נרשמו בשום מקום, תארו לעצמכם. ואז באו ונרשמו בליבורנו, ואיתם הביאו גם חלק מהמחלים שעדיין קיימים בליבורנו, ותתפלו שעד היום בליבורנו יש צמיד שהחתן נותן לכלה שקוראים לו רוסקטה, כי הוא עשוי כמו עוגיית רוסקטה. וגם לנו יש צמיד בצורה כזאת. עוד מאכל זה האנוקידס, שהוא שומר על שם ספרדי לגמרי. ב-1492 הייתי לפני חודש עם אשתי, סמנר שאני מודה לה, היא אשכנזייה וסובלנית וסבלנית על כל הטירופים שלי על האוכל, ואני מודה לה באמת על זה. ובטיולים שלי בספרד אני נתקלתי תמיד בנקודות ששייכים לנו. אנוקידס זה אחד מאיתם שאימא שלי הייתה עושה וקורא אותו עדיין בשם נוקידס. דרך אגב, אמא שלי גם קראו לה דריקס, שזה בא מרודריגס, כך שהמשפחה הייתה מאוד קשורה לשורשים איכשהו, ותמיד חקרנו והיינו סקרנים לזה. עוד מאכל שאני לא מכיר בדיוק את המקורות שלו, אבל לכל צפון אפריקאים יש, זה, קוראים להם, חלק קוראים להם קילה, וחלק קוראים להם סלק, סלק, שזה עלי סלק, סלק, שמבשלים אותם, מ-20 קילו מוציאים בעצם תרכיז של 1.5 קילו בערך, ואיתו עושים תבשילים
זה הטרקיז, ועושים תבשילים שצורתם כזאת שחורה, וזה מאוד טעים. עכשיו, הסיפור הזה, יש שתי הסברים לפקילה הזה. אחד, שלוב הייתה מדינה, היא מדינה מאוד חמה, ובעונות החמות לא היה שום ירק ירוק, ורצו לשמור על הירוק גם במשך השנה. אז עשו טרקיז והשתמשו בו גם בקיץ. יש סיפורים אחרים והגדול שאומרים שפשוט אישה אחת נשרף לה האטבחה וזהו, וכך נהיה כהה, וכך היה טעים, ואז המשיכו לשרוף את זה. עכשיו עוד משהו שבא מספרד זה הצ'ופה. הצ'ופה זה בעצם מה שאנחנו קוראים לזה הבזיז. אנחנו שמים את זה על השולחן בראש השנה, וזה בא ונמצא רק בספרד היום. זה גרעין נדיר שממנו פעם עשינו אפילו רוזטה כזאת לבנה, מיץ שהטעם שלה זה דומה לקוקוס, וכשהיה נדיר למצוא את החבזיז שלא הגיע ללוב, התחלנו בהשפעת הסיציליאנים לעשות את האורזטה מהשקדים. עוד השפעה מיוחדת הייתה רוזת עם חבזיז, ואחר כך עם השקדים בשנים האחרונות. ובהשפעה מהבלקנים, מהאוטומנים, אנחנו למדנו את העלים הממולאים, שהם קראו להם, עשו אותם עם עלי גפן, כמו שאתם רואים, אנחנו עשינו אותם עם עלי כרוב, וקראנו להם יברת. ודווקא הייתה מנה כאילו יוקרתית, אבל בתוכה מה היה בשר? היה כבד וריאות. שוב פעם, אנחנו השתמשנו בחלקים הכי עניים של הבשר כדי לייפות את המאכלים האלה ולטבלן אותם שוב פעם עם קינמון, עם פלפל שחור, עם שום. עוד מאכל שאנחנו מוצאים בספרד זה הטורטיה. הטורטיה שעושים אותה עוגה עם תפוחי אדמה, אנחנו שדרגנו את זה, קוראים לזה מעקוד, ושמנו בזה מוח או ביצה קשה או כל מיני שכלולים, כל משפחה בצורה אחרת, והגשנו את זה אפילו בשבתות, כי זה היה מאכל מוכן, נוח להגיש בשבתות. עוד משהו, זה הספנזה בספרד, קוראים לזה צ'ורוס. צ'ורוס, עד היום אתה הולך בספרד, ויש מקומות מסוימים שמתגנים. בצק בעצם, שעוד מעט, דרך אגב, נאכל בחוץ. והם היו, עדיין היום מתבלינים את זה בשוקולד. אנחנו בלוב אכלנו את זה כארוחת ביניים, וגם הפועלים היו אוכלים את זה. ואז היו מבקשים את האיש שמתגם למלות את הספנזה, לעשות בה חורים כדי שייכנס בה הרבה שמן, שיהיה הרבה תזונה. היו אומרים לו, עד רבה בספוד, תתפלו, זה כך היה. היה זמנים של רעב, הפועל רצה לאכול ספנזה מלאה שמן, להפך מהיום. ומי שרצה עוד יותר שיהיה לו תזונה, הוסיף על זה אפילו ביצה מלמעלה, שאנחנו מכירים. עכשיו, אמא שלי, כל פעם שבישלה את הבסטילות או את הבוריקות, את המילוי שלהם, קרא לזה בוקדילו. בוקדילו בספרדית זה המילוי של הסנדוויצ'ים. בעצם סנדוויץ' ממורה קוראים לו בוקדילו. ואנחנו גם השתמשנו במילה הזאת כדי לעשות את המילוי של הבוריקות, שזה העלים דקים מאוד, שאנחנו שורפים את האצבעות כדי לעשות אותם, ואת הבסטילות גם. ואז הגיעו הסיציליאנים מסיציליה, מדרום סיציליה, ולימדו אותנו להשתמש באגוזים, לא, בעיקר בשקדים תכונים עם הסוכר, פסטה די מנדורלה, ואנחנו הכנסנו את זה לבוריקות ושילבנו את הבוריקה החדשה לתוך המשלוח מנות של פורים וגם לאירועים הנחמדים שלנו. עוד משהו שלמדנו מסיציליה זה הבוקה די דמה, שזה הוגה משקדים. עוד משהו שלמדנו מאיתם זה הבמבר. הבמבר זה הוגה שהצרפתים קוראים לה מקרון. אנשים, המעבר הזה זה בהתחלת 1900, וגם לפני, כי היה פסטיצר אחד מסיציליה שבא ללוב ב-1820 והתחיל כבר לעשות את הדברים האלה ולימד כמה אנשים. עכשיו, על ההוגה הזאת יש את הסוד הפוליטי הכי גדול בין היהודים.
כל אמנות אני העליתי ליוטיוב, את המנה הזאת עשיתי בעצמי והעליתי ליוטיוב, ואני מלמד את אנשים לעשות את הבמבר, אבל הסוד המקורים עוד אחד לא גילה, ועדיין נמצא בסתר, ואף אחד לא אומר לך את זה, ומי שעושה את זה בנתניה או בכל מיני מקומות, לא אומר את הסוד. תנסו לשאול אותם, זה סוד ממש אטומי בשבילם. ולמה למדנו כל העוגות האלה מהסיציליאנים? כי באחד מהם לא היה חלב. כל יתר העוגות שלהם לא יכולנו ללמוד. עוד ירק מאוד מסקרן, זה הבאמיה, אוקרה, וההיסטוריה שלה מאוד מיוחדת, כי איפה מוצאים את הבאמיה חוץ מלוב? באמיה זה ירק שבתוכו הוא ג'לי, מבשלים אותו עם רוטב ועם בשר, והוא מאוד טעים, מיוחד במינו, יש כאלה שלא אוהבים, אבל רוב האנשים אוהבים את זה. הדרך הוא הנתיב של התבלינים בעולם, במדינות איפה שעברו את התבלינים, עברה גם הבאמיה. עד היום אנחנו במדינות איפה שהנתיב של התבלינים, מוצאים גם שאוכלים את הבאמיה. תבדקו את זה בבנגלדש, באודו, במדינות ערביות, איפה שהתבלינים עשו את הדרך שלהם. ועוד משהו מאוד מיוחד, בטריפולי הייתה בית חרושת של פסטה מאוד טובה בלימוד איטלקי מהטכנולוגיה, אבל התחנות קמח היו ב-1966, היהודי שהיה בבעלותו הבית חרושת, הוא קנה את כל התחנות קמח, ולא עשה עסקה טובה, כי אחרי שב-67 יצאנו לצרינו, והוא, לא לצרינו כל כך, וזהו, הוא השאיר את כל התחנות קמח בטריפולי, אבל מה שמיוחד בבית חרושת הזאת, שהוא מכר ספגטי ופסטה לא רק לכל המדינות בצפון אפריקה, במצרים, בתוניסיה, במרוקו ובמדינות הפנימיות. הוא מכר פסטה אפילו לאיטליה, כי הקמח שהיו עושים בלוב היה לו טעם כזה טוב, שהאיטלקים, מביני העניין, הזמינו מלוב את הפסטה. כן, הבעל הבית. הנה, הבעל הבית נמצא פה, הבן של הבעל הבית, ז'וז'ו מיימון, ברוך הבא. אז זהו, הטריפוליטאים עשו את הפסטה כמו האיטלקים. זאת אומרת, לבשל את הפסטה בנפרד ולשים עליה רוטב, שזה הקלאסיקה של איטלקים. אבל הטריפוליטאים היה להם מאכלים מיוחדים יותר חמימים. עשו יותר מרקים עם הפסטה, עם הדגים, ובזה אף פעם לא היה חסר פלפל מאוד חריף. עוד מאכל, פעם הייתי צעיר, בגיל 20, נסעתי לפורטוגל, ולא הייתי שומר שבת, ולא שומר בכלל גם כשרות. הייתי צעיר פרוע. בסדר, אז הלכתי לפורטוגל, והרשיתי לעצמי להיכנס למסעדה, ולבקש מהטבח שאני רוצה לטעום מכל מה שיש לו. ובאמת הוא שם לי כף מכל דבר, ולאט לאט התגלגלתי עד שהגעתי למנה הזאת. ופתאום אני מריח ריח של הבית. לוביה, שווית עם כמון, עם בקר, עם תפוח אדמה, עם הרבה כמון, ואני מריח את הטעם של הבית. ואז אני מדבר עם הטבח, שואל אותו איך הוא עושה את זה, לראות אם זה שווה לנו, אם זה קרוב לנו, או משהו מזכיר אותנו. הוא פתאום אומר לי, עושים הרבה בשר ברק מסביב, בקר מסביב, שווית, תפוח אדמה, הרבה כמון, ומה שהכי חשוב, עצם של חזיר באמצע. או, אתם צוחקים, אבל תחשבו, למה? זהו, רציתי את המחשבה שלכם. המרנים שהיו יהודים, כדי להסתתר ולא להתגלות כיהודים, המשיכו לבשל את המאכלים שלהם. וזה היה מאכל רק יהודי. כשאתה בישלת אותו, גילו אותך כיהודי. אז היו שמים עצם של חזיר באמצע כדי לא להתגלות כיהודים. וזה ההסבר של המנה הזאת. ובלוב היו הרבה דייג של טונה. ועשו גם בוטרגות יבשות, יבשו את הביצי של הדגים, וגם הרבה טונה
בביצי טונה, והיו משתמשים בביצי טונה כדי לעשות מה שאנחנו קוראים מזה, בישראל קוראים לזה מזטים, הפסקות, ארוחות קטנות עם שתייה, נכון? ושילבו את זה עם ביצים קשות, עם קקים, עם פיצוחים, כמו שאתם רואים, גם עושים פה, ואפילו עם שקדים טריים בעונה הנכונה. והמאכלים האלה היו בעיקר מאוד מלוכים, כמו בובה דיטון היה מאוד מלוח. אז שילבו את זה, כמובן, עם הרבה שתייה חריפה. ומה הייתה החריפה בטריפולי? היה הלגבי, הלגבי שזה בעצם קלורופיל של דקל. בוא נגיד נקודה אחת, להוציא לגבי מדקל כמעט הורג את העץ, היום זה כמעט אסור, והוציאו את הלגבי בתוך 24 שעות, שמו כלי, אספו את הלגבי בצורה כזאת, ואז האיש בא לקנות את הלגבי ומביא אותו הביתה. ביום הראשון הלגבי היה מתוק, ביום השני הפך להיות אלכוהולי, ביום השלישי היה אלכוהולי עוד יותר, ביום הרביעי, החמישי, היה אפילו מסוכן לשתות אותו לבטן. יכולת להסתכן. כך שגם היהודים וגם הערבים קנו את הלגבי. הלגבי קנו אותו ערבים. באותו יום אמרו, אנחנו שותים אותו ביום הראשון, זה מתוק, מותר לנו. אף אחד מהערבים לא שתה אותו ביום הראשון, כמובן. וזה בטוח, בדוק. כי היצרנים הגדולים של הארק ושל הבוכה ושל היין בלוב היו כולם יהודים, משפחות יהודיות. ויש עדויות ש-90% של הארק נמכר למשפחות ערביות בסתר. ואז אנחנו מבינים שהייתה שתייה חריפה שנמכרת להמון ערבים. ואיך עשו את הארק בטריפולי? עשו אותו עם תמרים רוב השנה, או עם תאנים, שהיו תאנים, וכשהיה פסח, ועם שמרים ביחד, בתוך התערובת שמו גם שמרים. בפסח הורידו את השמרים ועשו אותם רק עם תמרים. והאלכוהול היה קצת פחות חזק. והייתה גם בית חרושת לבירה, גם בבעלות יהודים. הלימוד לקחו אותו מאירופה והביאו בירה מאוד טובה, איכותית, גם עשויה מלופולו, מקומית של לוב, והייתה באמת מאוד מיוחדת וטובה. ומה הייתה הפסקה של הערבי עם היהודי? ישבו ביחד ערבים ויהודים, דיברו ודיסקסו ואכלו תמרים. תבלנו את התמרים בתוך שמן זית ואכלו ביחד ודיברו בשקט. או להפך, היו שותים תה אחרי זה. התמרים היה המאכל הלאומי, כמו שאתם רוצים, יכולים להבין, כי תקופות ארוכות היה גם עוני, היו מסתפקים בתמר. והילדים, מה אכלו? להפסקה אחרי צהריים, קיבלו תירס אפוי על הגחלים, שקוראים לו סבולה, ועם זה טיילו בבית והיו מסופקים. או שהיה, מי שהיה יותר עשיר, היה לו קצת כסף, היה עובר העגלה של סברס, ואז הילד היה אוכל סברס, סברס אוכל, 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 והאיש שמוכר לו בסוף הארוחה של הילד היה סופר את הקליפות ומחייב אותו בחשבון. ככה זה היה. היה אסור לאכול הרבה סברס, היו עושים התערבויות מי אוכל הכי הרבה, ומישהו סבל מזה. מאכל מאוד אופייני לטריפוליטאים, קוראים לזה מסייר. מסייר זה ירקות קשות, פרחיות בעיקר, שמשתמשים, תלוי בעונה, משתמשים בכל מיני ירקות שונות, ומטובלנים רק במלח ולימון. וזה גם למזטים, להפסקות, וגם בין מנה למנה, כי המנות שלנו יש להן טעם מאוד חזק, וצריכים להפריד ביניהם עם משהו שמנטרל את הטעם של הפה. וככה אכלנו קצת ירקות ועברנו למנה הבאה. עשינו את זה עם צנון, היה צנון מיוחד ארוך בטריפולי, מאוד מיוחד, וגם קולורבי שבאיטליה לא קיים, עכשיו הפך להיות להיט, כשאני עושה ארוחות ברומא, אני מפתיע את האנשים עם הירק הזה, כי הם לא מכירים מה זה,
ופעם בחודש, דרך אגב, אני ברומא עושה ארוחה, וגם מספר סיפורים, כל פעם סיפור אחר, וגם נותן להם לטעום את המאכלים שלנו, ומסביר כל מאכל את הסיפור שלו. וזה אירוע מאוד, תבואו ברומא. כל בית הייתה גאה בפלפל שלה. פלפל חריף שהיו תולים בחוץ, מי שלא היה לה היה קונה. אבל רוב המשפחות תלו את הפלפל, ייבשו אותו כמו שצריך, ואז תחנו אותו כדי לקבל פפריקה חריפה, כל אחד התגאה בשלו, כמובן, שלי יותר טובה, ואז היה נכנס השום לתוך הפפריקה, והיו מואחים את זה ביחד. אני עבדתי הרבה על זה עם אמא שלי, יאללה, עוד רבל מרז הזה, ועבדתי, כשילד הייתי צריך לעזור לה הרבה ביום שעשינו פלפל וצ'ומה, ככה קוראים לה תערובת שיוצאת בין הפלפל והשום, ואז באמת עשו את הריבה הטריפוליטאית, הפלפל וצ'ומה. כי היו צנצנות, וזה היה צנצנות של הבית, לא היה באמת ריבה בבית, כמעט ולא, היה פלפל וצ'ומה, וממנה עשו את כל המאכלים העיקרים שלנו, התחילו מיטה, קצת כף של פלפל וצ'ומה בסיר, ואז המשיכו לעשות פעם אחריימי, שזה המאכל, בוא נגיד, אופייני לטריפוליטאים, שעשוי מדגים ומרסק עגבניות, מאוד חריף, מאוד בולט, אכלו אותו עם לחם חם עשוי בבית, תבלנו אותו עם כמון וקרויה, ולזכור לכם, זה טיפ שאני נותן פה למי שמבשל. הכמון, יש אנשים שלא מאכלים אותו. אז אם במקרה נתקלתם שמישהו לא מאכל, שתדעו לכם שזה הכמון. הקרויה, לעומת זאת, אני גיליתי פטנט חדש, לשים אותה שלמה, רטובה, והיא, הטעם שלה, שנפתח בפה, זה עוד יותר טעים. ובאיזה דג עשו את האחריימי? בלוקוס, שהים של טריפולי היה עשיר. פרוסות של לוקוס הייתה חובה. אבא שלי היה לו מחסן גדול, היה יבואה מסין, היה לו מחסן גדול בשוק אל טורק, סוק בטריפולי, וכל יום שישי בבוקר היה מגיע איש ממלטה, מלטזה, דייג, עם לוקוס גדול ביד, והיה נותן לו את הלוקוס לאבא שלי, והמצחיק היה שאבא שלי רצה לשלם לו יותר, והוא רצה שייתן לו פחות. עד שאני שאלתי למה אבא, זה בדרך כלל זה הפוך, הוא מבקש יותר ואתה מבקש הנחה. אומר לו, לא, זה איש שאבא שלי, זאת אומרת הסבא שלו, הסבא שלי, עזר לו לקנות את הסירה שממנה הוא מתפרנס. היה דייג שכהוקרה לסבא שלי רצה להביא תמיד דג לאבא שלי בימי שישי. ודווקא במנה הזאת החריפה עמדתי להתחרות בתחרות ברומא של בישולים, ואז אמרו לי שצריכים לעשות פסטה, ואז לא יכולתי לעשות אחריימי. בכל זאת אני ואשתי ישבנו במטבח, אמרנו איך אפשר להכניס להם את האחריימי בכוח לאלה, האיטלקים האלה שרוצים פסטה ואנחנו רוצים את האחריימי שלנו. אז למדנו מנה מדויקת, עשינו אילתורים, היא בעיצוב שיש לה טעם טוב, אני בתבלונים, בסוף יצאנו עם מנה כזאת שבאמת ניצחתי את התחרות. ומהיום ההוא הייתי שם פה ושם בטלוויזיה באיטליה, הוזמנתי בכל מיני מקומות, והיה לי מאז הרבה חוויות. בדיוק. קראתי לזה באמת פקרו, פקרו זה הסוג של הפסטה, דלה פקטורה. ולמה פקטורה? כי לחריימי, לחריימי, הפירוש של המילה חריימי, יש כאלה שאומרים שזה חרם. פקטו, חרם, חטא. יש כאלה שאומרים שזה חר, זה בא מהמילה שזה פיקנטי פשוט. ויש גם פשרה אחרת, הסבר אחר, שאני אומר שהילדים, כשהפסיקו לקחת את ההנקה מהאימא, מהחזה, מהאימא, ישר שמו להם בפה את החריימי. ואז הילד היה אומר, חר יאומי, וככה זה יצא אחריימי גם. זה עוד סיפור. ומה זה המנה של השקשוקה הידועה, שממנה עשו גם מסעדה בתל אביב? זה המנה של האישה הממהרת. באיטליה יש מנה שקוראים לה
פטוצ'ינה בורה פרמיג'אנו. באיטליה אומרים שזה המנה של האישה הבוגדת, כי עושים אותה מאוד מאוד מהר. אם רוצים מה המנה של הטריפוליטאי הבוגדת, אולי זה השקשוקה, או שנשרף להסיר, בוא נגיד יותר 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 חביב אליה. וכך עשו את השקשוקה עם רוטב ופלפל וצ'ומה, כמובן חריף מאוד. אם היה פלפל טרי, שמו את זה באמצע, ועם הרבה לחם הבעל אכל וחזר לעבודה, כי בטריפולי הייתה הפסקת צהריים, גם סיאסטה לפעמים. ובואו נדבר על המפרומה, שזה עוד מאכל ידוע אצל הטריפוליטה. אתם תסתכלו על המאכל הזה, הוא כולו תפוח אדומה ממולא כאילו עם בשר. ואם אנחנו רוצים להגיד מה יש בתוך הבשר, יש הרבה ירקות, יש הרבה דברים שמסתירים שבעצם מבשר יש ממש ממש מעט. המשפחות לא היו עשירות, ואפילו אם קיבלת כזאת מנה גדולה של בשר, אולי היה בתוכה 3%, 4% או 5% של בשר. וככה חיו. עובדה שבחג, זאת אומרת בחג, בשבוע של תשעה באב, שאוכלים רק דגים, עושים גם את המפרומות מדגים. ומכיוון ששמים את השבע התבלינים הסודיים של כל משפחה שיש בחראוור, ששמים במפרומות, אף אחד לא זיהה אפילו שזה דג או בשר לפעמים. זה קורה גם זה. ולאחרונה אני הלכתי לחקור את זה, יש בן אדם בנתניה שנטל את התפריט ותחן מולי את כל השבע התבלינים האלה, ואני פרסמתי את זה ביוטיוב, תמצאו את שבע התבלינים, יש בו גם ג'ינג'ר שלא ידעתי. יש אנשים שמספרים שהיום עושים את זה גם בג'ינג'ר טרי בפנים, שעוד יותר מבליט את הטעם. ויש עוד מנהג טריפוליטאי, שזה הבסיסה. בסיסה זה בא מהמילה בסיס, עושים אותה כל פעם שיש משהו שהוא בסיסי לחיים, שמישהו נולד, שמישהו מתחתן, בחינות בראש השנה, בפתיחה של עסק, בבנייה של בניין. תראו לעצמכם, בבנייה לקחו את הבסיסה וזרקו אותה מתחת ליסודות, עם סכנת נפילה של הבניין אפילו. בכל זאת, וכשהיה ראש חודש ניסן, המנהג הוא לשים את המפתחות של הבית או של העסק בתוך הבסיסה, כדי שיקבל את השפע ואת העושר ואת את המזל. ובאמת הבסיסה הייתה עשויה מכל מיני דגנים ופירות עשירות מאוד, שסימנו את העושר ואת השפע. ואז היה מגיע פסח. חודשיים לפני, אבא שלי הביא כבשה הביתה. כבש או כבשה הביתה, הוא הביא. מישהו כותב את כל הטעויות שאני עושה כך שאני אתקן אחרי. זהו, הכבשה חיה איתנו חודשיים, או בפטיו או על הגג, ואנחנו ילדים נתנו לה לאכול כל מה שיש בבית, ברצון רב הבאנו לה הסבים ונהננו ושיחקנו, תעלינו איתה כסוס כמו שעושה כל ילד. עד שאחרי חודשיים אנחנו רואים אמא שלנו שורפת את הראש של הכבש. זה קצת אלים, אבל זה היה ככה באמת. ואז שירתה אותנו ונתנה לנו את את הכבש לאכול ערב לפני פסח, ואת את הזרוע בתוך הצלחת של פסח, ואכלנו את כל הכבשה סך הכל, והיינו כאילו יודעים שזה קורה, לא לקחנו לו לב כמו שהיום כל הווגנים. ואז עוד אירוע מאוד מיוחד היה החינה. החינה שבעצם זה טקס שהוא מיועד ליפות את הכלה למען החתן. ואז לוקחים את העלה הירוק שקוראים לו חינה, צובעים לה את השערות חלקית, ואז גם מייפים לה את הרגליים ואת הידיים ומגישים אותם לחתן. אבל סיפור שאתם לא יודעים, 10 ימים לפני החינה, מה היה קורה? כל החברות של הכלה הגיעו לים יחד עם הכלה, על הסלעים מול ההרה, ורחצו את הצמר למזרון של החתן והכלה. כולם ביחד רחצו ושרו שירים עד לתפוס רגע של נחת. ובזמן הזה הסתכלו מולם, ברגע שהתייבש
הצמר על הסלעים קצת ירד ממנו המים, הם הסתכלו על הים והסתכלו גם על הצלע המיוחד שקראו לו צ'נגיזה, תפעלו, היה סלע מאוד גבוה שכל ילד בלוב שהיה עושה בר מצווה, כאילו חלק מהחובות שלו, חוץ מלקרוא תורה, זה לעשות את הקפיצה מהגובה הזה. וזה, בעצם אני זוכר שבלוב קפצתי מהצ'נגיזה, הייתי צריך לעשות בר מצווה, אבל פרצה מלחמת ששת הימים, ואז עשיתי בר מצווה בגיל 14 ברומא. וככה זה נראה. ואז היה מגיע החתן אל הסלעים עם כל המאכלים של המשפחה שלו, והוא הגיש אוכל לכל החברות של הכלה ולכלה כמובן, והוא היה צריך להביא את מיטב האוכל של המשפחה שלו, כי זה היה הרגע של הכרטיס ביקור של המשפחה שלו. איך היא מבשלת? כי כל הבנות האלה היו חוזרות הביתה והיו מספרות מה המשפחה של החתן שלחה אל הים. וזה היה מאוד חשוב, רגע מאוד חשוב, בילו, אכלו, ואז בתוך כל הדברים האלה, כסמל שפע, היו גרעינים למיניהם, גם רימונים, אם זה בעיה בעונה, ואז לחו את כל הצמר על הכתפיים, כל הבנות, וחזרו הביתה כדי לתלות את הכביסה. בדרך הביתה כל האנשים ראו את הצמר והיו אומרים מזל טוב, כי הבינו שמישהו הולך להתחתן. ואז הגיעו הביתה, תלו את הכביסה על הגג, ואחרי כמה ימים התייבש, התחילו לאבד את הצמר, לפתוח אותו עם מסמרים מברזל, כלי דומה לזה, שפותחים בו את הצמר, ואז עשו את המזרון של הזוג שהולך להתחתן, ואז היה כבר טוב ומוכן לקראת החתונה. והנה מסיבת החינה. זה הייתה לא מסיבה, זה הייתה בעיקר מסיבת השידוכים. וכל הבנות היו משילות, אומרים? מלוות? משילות מהקרובי משפחה, מהחברות, מכולם, ליבוש, תכשיטים, והיו מתייפות עד המקסימום, ומה היה? ישפו במסיבה, כולם בשורה על כיסאות, כל הבנות, ולא זזו מי יודע מה. הבחורים, לעומת זאת, טיילו ברחבה והחזיקו בכיס מטבעות ועשו איתם רעש. ואז כשראו בחורה יפה, שלחו שליח אל הבחורה עם כמה מטבעות כדי לבקש את ידה. אם הבחורה, אחרי ששמע מי זה שרוצה אותה, הייתה מקבלת את המטבעות, היו נכנסים למסע ומתן לנישואים עם המשפחות. קודם כל, החתן והכלה היו יושבים ביחד, והאימא של הכלה מולם יושבת, לא עוזבת אותם לרגע, ואז שני ההורים נפגשים, ונכנס המסע ומתן, מי נותן מה וכמה. והרבה פעמים, כל המסע ומתן הזה היה נשבר, ולא היה מביא לחתונה. ואז כשהיה קורה, היו מדליקים הושק בבית. ומה זה הושק? הושק זה מסטיק מסוים שיוצא מעץ ממרכז אסיה, שהיו קונים מטריפוליטאים ושורפים אותו כדי להוריד את העין הרע מהבית. וכשחתונה הייתה מתפוצצת, היו מדליקים את ההושק. עכשיו, בקשר לעין הרע של הטריפוליטאים, יש הרצאה של שעה וחצי לפעם הבאה. אז בוא נדלג, ממשיכים הלאה. ואז הגיע הרגע של החתונה, והתחתנו, ושוב פעם עשו אוכל, כל המשפחות הפעם השתתפו זה וזה, כי כבר סיכמו מי ישים את הכסף ומי מבשל החתונה. ואז הייתה לרוב מסיבה פשוטה בתוך הבית, ואז היה נשאר אוכל, והיה הבית של הזקנים, בית אבות, שהיה מוחזק על ידי מתנדבים בלוב, וכל המאכלים שהיו נשארים מכל המסיבות היו מביאים אותם לשם. אנשים נהגו ללכת שם לא רק להביא את האוכל, גם לנקות להם, לטפל בהם, לעשות כל מה שהם צריכים. והיו תורנויות בין אנשים, והיה מצווה גדולה לעזור להם, ובאמת תחזקו אותם מאוד יפה. ובכל בית, בפטיו, במרכז או בגג, היה תנור שכזה.
שקוראים לו פורנו, פרן מהמילה האיטלקית, ובתוכו עשו את המצות שקראו להם פטרה. ועשו את הפטרה והשתמשו בקמח גם בחול המועד, באמצע פסח, שהיום פוחדים לגעת בקמח והכל, השתמשו, כי זה היה המצה היחידה שהשתמשו בה. ועד היום אני פעם בשנה ברומא ממשיך לעשות את הפטרה ומלמד צעירים לעשות אותה בשביל המסורת, לא יותר, כי לא מצליחים לעשות טונות, אבל זה מספיק כדי ללמד. ואז נגמר פסח. עכשיו, אצל המרוקאי יש מסיבת מימונה, נכון? אצל הטריפוליטאים יש רק עוגת מימונה וחביתה ששייכת לזה. העוגה הזאת מסמנת את השפע ואת החזרה לחיים העשירים, את הפריות, ובגלל זה שמים עליה ביצה, ויש לה טבלון מאוד מיוחד. ואת העוגה הזאת אנחנו מוצאים בהרבה אזורים בדרום איטליה, עושים גם את העוגה הזאת. את זה צילמתי באמת בדרום איטליה, בפסח של הנוצרים. ואז מגיע השעה של הקפה, שאנחנו עושים אותו כבוץ, זורקים בתוך המים, מקטיחים כמה פעמים, לפי העונות שמים בו עלי של אתר, שזה גרניום, בוא נגיד בר, או טיפות של זיקוק של פרחים של תפוח עץ, קוראים לו זהר. יש תפוח זהר, תפוז. חושחש, חושחש. תודה על על החקלאי שעוזר לי. אז, ובאמת, התה. עכשיו, לתה יש גם הרצאה שלמה של שעתיים שלי. אני לא נכנס לפרטים. לתה היו מלא סיפורים, מלא רגעים יפים, וכל משפחה היה לה התה שלה, והגישה את התה שלה בצורה שונה. תה אדום, תה ירוק, תה עם בוטנים, תה עם שקדים, עם המשפחה יותר עשירה, או עם צנובר אפילו. והיו קולים את הבוטנים, ואת זה באמת עשיתי לכם הפתעה. יש בחוץ תה ירוק, טריפוליטאי, אסלי, שזה הדבר היחיד שאני עשיתי, עם בוטנים, שאנחנו קולים אותם במחבת ונותנים לה שריפה קטנה, שהשריפה היא בעצם נותנת טעם מיוחד. תשימו לב לזה אחר כך. לא לשתות מזה הרבה, כי התה הירוק מחזיק אתכם מהרים לכל הלילה. וככה חסכתי מהחומר. אז זהו, וגם כשהערבי הזמין אותך לשתות תה, לא יכולת להגיד לא. והיו תה ירוק זה עלים ירוקים של תה. התה הירוק מייבשים אותו רק. התה האדום קולים אותו בתנור והופך להיות אדום. זה ההבדל, ויש להם טעם לגמרי שונה. זה עוד סרוויסים של תה, כמובן שמו בזה ננה, אישרו את זה כל משפחה בצורה שלה, הקציפו את זה, שמו את זה שיהיה קצף, כשיהיה עוד יותר יפה בקוס, ומזגו ממש מעט מהתה. והיו תקסים שהיו שותים תה אחרי השני, שלושה פעמים, כל אחד שונה מהשני, אחד עם מותנים, אחד בלי, אחד לשטוף בסוף. וישבו שעות, ועל זה דיברו שעות, כי התה היה רותח, וכדי לחכות לו, כדי שיתקרר, גם דיברו. והשיחות והסגנון דיבור והקצב של המשפחות והדיבורים היה איתי וסבלני בלוב. לא היה שום תירוץ לרוץ לשום מקום. והנה אכלו אותו גם עם מוגיות, עם הבמבר או עם בוטנים, איפה שלא נמצאו. ואז היה חוזר האבא הביתה עם הקניות, והיה יושב עם אשתו ושותה תה כדי לנוח. ולמה הבעל חזר עם הקניות ולא האישה? כי באמת האישה עם הקפה, שזה הסל הזה עשוי מקש, קוראים לו קפה, לא הלכה לקניות. הלך הבעל, ורק הגברים הלכו לקניות. כי בשוק יכולת לראות רק גברים. כי לבנות היו מציקים. או שלמדנו קצת מערבים שלא נתנו לאנשים לצאת, או שהיינו, שגברים היו קנאים, או שפחדו שיתריד אותם הערבים. אני אסבר מדויק אין לי. יכול להיות שתערובת של כל הדברים האלה. בכל זאת, האנשים יהודיות לא יצאו לקנות בשוק. הכל הגיע אליהם בביתה. זה לא אומר שהם לא יצאו מהבית,
בית... נכון, נכון. כן. כן. נכון. יש דבר מאוד מיוחד שהיא מספרת, אני נותן לזה דקה כבוד, כי ב-67 אחרי שיצאנו מלוב, היה משהו מאוד מוזר. הערבים, הגברים הערבים, היה להם יותר כבוד לכבד את האישה היהודית מאשר הגבר היהודי. אם הגבר היהודי היה נתקל במצב מתח עם ערבי, היה לו קשה, כי הוא אומר, גבר עם גבר, אני הולך מכות, אני לא אכפת לי. אבל לאישה נתנו כבוד, וכך היהודים שלחו אנשים קדימה. סליחה. וגם התמונות בשוק לא היו כל כך יפות, לפעמים הייתה אפילו שחיטה בשידור חי שם, זה הכל היה בשוק, אז הגברים היו מאומנים לזה. והרבה אנשים עשירים יותר נעזרו על ידי בחור ערבי קטן שיסחוב להם את הכפה עד הביתה. זה לא אומר שאנשים לא יצאו, יצאו. אחרי שנת 50 התחילו להתלבש כמו איטלקים כל האנשים שלנו, ויצאו לבילויים, לקולנוע, לתיאטרון ולכל הבילויים שהציע העיר. ואני רוצה להגיד לכם שעדיפו לצאת מלווים כשזה היה קצת ערב, על ידי בחור, כי בכל זאת הערבים הציתו להם והפריעו להם. ועכשיו אני מבדיל את אלה שנוסטלגים ללוב, לא, בוא נגיד ככה, צוותו את הבנות בלוב. הערבים היה למנהג לצוות את הבנים בטוסיק, באמת ככה זה היה, התרידו אותם בצורה כזאת, ובטח מישהו זוכר את זה, צריכים להגיד את הדברים כמו שהם. ולפי דתי היום מי שיש לו נוסטלגיה ללוב לא צוותו אותו, האחרים כן כנראה. ובפטיו הזה, בפטיו הזה גם שטפו את הילדים עם המים החמים שהרתיחו על הקנון, גם עשו את הכביסה עם מים חמים שהרתיחו על הקנון, בכלי הזה שאתם רואים ומישהו זוכר אותו, עם היד, ואז תעלו את הכביסה על הגג, וגם עשו טיפולים לנשים, כולל הורדת השערות עם החלווה. החלווה זה מה מהמילה מתוקה, שזה חלווה, זה עשוי מסוכר, שהיו מושכים אותה הרבה פעמים עד שהופכת להיות מסטיק שמושך את השערות מהרגליים של הבנות. ואז אנחנו ילדים היינו מנדנדים לאמא שלי שתיתן לנו חתיכה מזה לפני שהייתה משתמשת כמובן. והייתה נכנסת לחדר עם הבנות, גם החברות של אחותי, ואנחנו היינו סגורים בחוץ ושומעים את הצרחות האיומות. ועוד אמונה הייתה שהיו עוטפים את הילדים בצורה אדוקה את הרגליים. מישהו זוכר שעטפו את הילדים כי חשבו שילדים יוצאים מהלידה, יוצאים מרגליים עקומות, חשבו שזה דפקט. אז עטפו אותם אדוק אדוק עם בדים עד שגדלו קצת, ואז הורידו להם את התחבושת הזאת מיוחדת. היה באמת הרבה עבודה לנשים עם הילדים. עד שבתקופה המודרני שחררו אותם, תודה לאל. ואני מזכיר לכם את המברשת הזאת, קוראים לה משט, מברשת מאוד אדוקה, וכמובן, מכיוון שלאימהות היה מאוד מאוד מה לעשות בבית, לא היה להם זמן ללטף את הילדים שלהם. היה קשה, באמת, היה הרבה עבודה לאימא בבית, חיבה לא היה הרבה, יאללה, תתמודד. ואז באמת הרגע שהורידה לנו את הכינים הייתה רגע כיפית, כי האמא ליטפה אותנו סוף סוף. בזמן הזה האחיות שיחקו עם החמישה האבנים, זרקו אותם למעלה, הצעצועים הפשוטים ששיחקנו בהם, האבנים וכל מיני צעצועים, גם על זה יש לי עוד הרצאה. והאבות הלכו לשמור על ההר שלהם, של הפרחים, של החבוש, של התפוחים, של התפוזים האלה, כדי לחכות התור שלהם שיזקקו להם את הזר שלהם, וכל אחד הלך לעבודה שלו, וככה הם חיכו על יד ההר של העלים שלהם, והאימהות היו עובדות, וחלק עבדו בתפירה. מה שהיה מיוחד בתופרות היהודיות זה שהם היה להם זכות להיכנס לבתים של הערבים.
רק לתופרות הרשו להיכנס לבתים של הערבים, כך שהם שימשו גם למרגלות, למצילות בנות מסוימות שברחו עם ערבים, ויש גם על זה המון סיפורים. ואימא שלי הייתה תופרת, ומספרת שהיו גם תופרות שהיו באים אליהם, אנשים ערביות דרך אגב יצאו מהבית, היו מרשים להם לצאת מהבית רק כדי ללכת לבית של התופרת. ואז יש שיפור לא נעים, אבל אני בהזדמנות הזה מספר, כי זה היסטוריה בכל זאת. הייתה אישה, קראו לה ביפ, קראו לה, שבעצם היא הייתה תופרת ידועה בטריפולי, ואנשים ערביות באו אליה לתפור סמלה, והיא שיתחה ביניהם בבין גברים יהודים. הייתה בעצם בית זנות, עד שגילו אותה, וב-48 עלו אותה מהר מאוד על אונייה. זה בעצם העולם, התפירה היה העולם של פגישות בין האנשים. כן, ואז הגיע, אולי מזה הגיע המילה לתפור. ואז הגיע 1967 לנו יהודים. בואו נזכור משהו. אנחנו חיינו מ-48 עד 67, בעצם עד מ-52, מהקמת מדינת לוב, שעשו חוק נגד כל היהודים שעלו לישראל, עשו חוקים מסוימים. לקחו להם את כל הרכוש שלהם, את האטלס, גזרו את הדף של ישראל, והיה אסור להגיד את מילת ישראל, אני זוכר שהיה לי אסור, וחלק מהמשפחה שלי, אביבה יודעת, לא ראה, אמא שלי לא ראתה את אמא שלה 20 שנה, מ-48 עד 67 שאנחנו יצאנו. כי לא היה שום קשר, היה אסור להגיד את המילה ישראל. ציון, ביום עצמאות, אמא שלי הלבישה אותנו דווקא לא יפה, ואמרה לנו להיכנס בסתר לבית כנסת להתפלל. כך שאתם תבינו שהיה באמת קשה לחיות בלוב. ואנקדוטה קטנה, יש אנשים כאלה ששלחו את הילדים הגדולים שלהם לישראל ב-48 והמשיכו לעשות ילדים בלוב. לילדים שנולדו לא אמרו להם שיש להם אחים בישראל, והם גילו את זה בשנת 67 שהגענו לרומא. אמרו להם, יש לכם אחים בישראל, כי פחדו שיוציאו מילה מהפה בבית ספר ויגידו יש לנו אחים בישראל. זאת אומרת, היה באמת אווירה של פחד. גם לא היו לנו כל הזכויות בתקופות האלה. אמנם היהודים היו עשירים, סוחרים, ובזכות הפטרול היו מאוד עשירים בתקופה האחרונה, כך שהיה להם גם קשה לעזוב את לוב, אפילו שהיו רמזים שהולך לקרוא משהו קשה. וב-67 באמת קרה מלחמת ששת הימים, ובזכות המלחמה הזאת אנחנו ניצלנו. יש כאלה מאיתנו שאומרים שבשנת 67 ליהודי לוב שנשארו בטריפולי הגיע משיח, כי יצאנו וניצלנו ממדינה שהיום כולה שרופה בעצם. ובאמת אני רוצה להקדיש את ההרצאה הזאת, את המילים שאמרתי, לחיילים שעשו את זה ולחיילים שיעשו את זה בעתיד. ורוצה להזכיר לכם שיש ספר שיצא באיטליה שמאוד נפוץ, ששומר על המטבח שלנו, שיתפתי בו פעולה, עשתה אותו לינדה גואטה, מאוד יפה, מאוד משחזר את כל המאכלים שלנו וכל הסיפורים שלנו. אני את הספר הזה לא הרשיתי לעצמי לעשות אותו, כי עשה אותו חבר טוב שלי שאני מאוד מחבב, שהוא לא איתנו יותר. ואז אני עושה את כל העבודה על אינטרנט ללמד את המאכלים שלנו על אינטרנט במקביל לספר הזה, ותמצאו את כל המאכלים שלנו. עוד משהו, זה תעודה של יהודי לוב משנת 52 והלאה. היה כתוב על זה יהודי ליבי. זאת אומרת, יהודי לוב. לא, משפחה לא יוכלה לצאת כולה מלוב אחרי שנת 52. החזיקו בן אדם אחד עצור במדינה כדי שהמשפחה לא תברח מהמדינה. לא היו לנו כל הזכויות, אבל חיינו, בוא נגיד, מי שאומר טוב, מי שאומר
רע במדינה שהיה לה, היו לה תכונות מאוד יפות, ויכולנו לשמור על מסורת של המאכלים שלנו, על הריחות שלנו, הטבלונים שלנו, ובאמת, כשהגענו לרומא, מה חיפשו הטריפוליטאים דבר ראשון? לא חיפשו בית כנסת. לא, חיפשו את התבלינים. דבר ראשון חיפשו את התבלינים. אחרי שמצאו את התבלינים, הלכו ולקחו דירה בסחירות ועשו להם בית כנסת. ועל הבית כנסת אולי לסיוון יהיה סיפור, נכון? אז אני מעביר את המילה לסיוון. תודה לכם. וואו, קר אבל חם בלב, עמוס, תודה רבה רבה. אני מבינה ברייטינג, זה העבודה שלי, לרתק ככה, כזה אולם, כזה קהל, כזאת הרצאה, מרתק ממש, וכמו שאמר פה מישהו בהתחלה, הרי מה כל הסיפור, אותו ילד שמרים את הסיר ומריח את הסבתא שלו, כל התבלינים. וכל התבשילים, וכל מה שעושה לנו פה רגשי נחיתות כבר שעה, אני ואבא שלי עומדים פה בפינה, מה זה כל המגוון והאושר הזה. כל זה, זה בעצם זהות, כי אתה מרים את הסיר ואתה רוצה את הטעם של האמא ושל הסבתא, ואם מדברים על אמא של עמוס, בטח חלק מהנוכחים יודעים, טוני היקרה, אפשר להגיד, זכר צדיקה לברכה, האמא היקרה שלו, נראה לי שכל התבלינים והחיפוש והצבעים והריחות וההיסטוריה, זה הניסיון הזה בעצם, להתחבר לזהות ולאבא ולאמא. ומה אני עושה פה בעצם? ואיך אני קשורה לעמוס? זה מאוד מעניין. אני עובדת בחדשות ערוץ 2, אני עובדת בידיעות אחרונות ובגלי צהל. אבל בעצם יש לי עוד עבודה, עוד איחוס, איפה שאני לא הולכת. עמוס גואטה זה דוד שלך. זה בכל מקום. וזה עבודה באמת. עמוס, עמוס הוא באמת מפורסם איפה שאתה לא הולך, איפה שאתה לא זז. אתה מדבר עם שר האוצר משה כחלון, אתה מדבר עם, אבל באמת, הוא שגריר כזה. שגריר של רומא, שגריר של טריפולי, שגריר של ישראל, בכל מקום הוא שגריר של מקום אחר. ובאמת מילדות הוא הזמין אותי לדבר פה, הוא אמר לי לספר סיפור, עוד מעט אני אגיע לסיפור, ואני רוצה לספר קצת עליו כמה סיפורים קודם, למרות שמחכה לנו תה ירוק בחוץ, אז קשה להתחרות. בתור ילדה, אמא שלי היקרה יושבת פה, אמא שלי ואבא שלי וחמותו של עמוס, שזה סבתא שלי, שהיא לא יושבת על שטיח שם בזה, אבל מנהלת את כל המשפחה, בלי לשבת על שטיח, ככה כמו שתיארת את החמות, סבתא רחל היקרה, והבנות היקרות של עמוס ונכדים שלו נמצאים פה, חתנים שלו. ואני גדלתי, אמא שלי שיושבת פה, אחותה, סמדר, היא סמדר המפורסמת, הסבלנית, האשכנזייה שסבלנית לכל השיגעון הזה. אני גדלתי ודווקא אני אפילו חייבת לך קצת את הקריירה שלי בעיתונות. הייתה תחרות באיזה טו באב, בעיתוני ילדים, הייתה תחרות לכתוב סיפור רומנטי. אז אמא שלי אמרה לי, צלצלי לעמוס. הוא סיפר לי סיפור, אני לא יודעת אם זה נכון או לא, אבל זכיתי מקום ראשון בתחרות, סיפורים רומנטיים של היכרויות של טו באב, איך הוא וסמדר הכירו, הוא היה פה בארץ, אפשר לספר, נכון? הוא היה פה בארץ, והחברים שלו שאלו אותו באיטלקית, למה אתה לא מתחתן? אז הוא ענה להם באיטלקית, אם אני אכיר בחורה כזאת, הצביע לישראלית, סמדר שבפינה, אז אני אתחתן. רק הוא לא ידע שהיא למדה איטלקית באוניברסיטה. אז היא צחקה, והבינה מה שהוא אמר, והסיפור הסתיים, הנה אתם רואים פה בארבע בנות מקסימות, וברוך השם. אז זכיתי בתחרות, זה באמת סיפור, תודו שזה סיפור יפה, לעיתונאית צעירה, לילדה, לטו באב. יש פה תחושה לדעתי, ובאמת לאורך כל השנים מגיל צעיר ראיתי שיש לעמוס, אפשר להגיד אובססיה, נכון? איזה משהו ככה שחוקר, הבן אדם לא עובד בזה, הוא לא פרופסור לאוכל טריפוליטאי, יש לו ביזנס, יש לו עסקים, מפעל בגדים שלו ושל האחים שלו ברומא, אבל יש משהו ככה, תחושה של איזה אוצרות שנשארו שם, ובעצם אני חושבת שכל עדה השאירה איזה אוצרות בגלות, ואנחנו צריכים להעלות אותם איתנו לארץ ישראל. כאילו, מחפשים איזה משהו שנמחק, או משהו שנורא נורא חשוב להעביר לדור הבא. כמו שאמרתי, עשית לי פה רגשי אשם, אני כל החופש הגדול, מה עשיתי לילדים שלי? חביתה, וזמנו פיצות, איזה סיפורים פה, כל מיני התבלינים. וכשהגענו לפני כמה זמן לרומא,
היינו לפני כמה שבועות בשבת הגדול, היינו אורחים של עמוס ושל סמדר, וכמו שסיפרת, זה בית עם דלת פתוחה לרחוב, כמו בטריפולי, ואורחים תמיד, ושולחן ארוך וכולי, ו... אבל דווקא צלחת, אוכלים כל אחד, אני היה לי צלחת משלי, לא היה צלחת, לא, לא לקחנו בשר מצלחת גדולה, ברוך השם, זה השתנה, אבל כשהיינו שם באירוח, באמת התחלתי קצת להבין את הסיפור, ואת כל השבר הזה, את כל הקרע הזה, בין ירושלים וטריפולי ורומא. הלכנו עם עמוס לבית כנסת, יש בית כנסת בית אל, זה הגדול הטריפוליטאי, ויש אחד יותר קטן, איך קוראים לו, היותר קטן הזה? בית שמואל. וכתוב שם איזה שלט, אני ובעלי בהתחלה, עשינו ככה אחד לשני, יש שם איזה שלט, בהתחלה, סליחה, זה היה נראה לי בדיחה. היה נראה לי קל, תאמרים בעברית, היה נראה לי מצחיק. כתוב שם באותיות יפות ככה, זה, בית הכנסת הטריפוליטאי הציוני הראשון ברומא. אני אומרת לבעלי, אין גבול, כמה, מה, זה כמו אני אגיד, בית הכנסת התימני הציוני הראשון על הירח, כאילו מה אתה מתלהב? בית הכנסת הטריפוליטאי הציוני הראשון ברומא, למה יש גם את השני ואת השלישי, יש איזה תחרות, מה הסיפור הזה? וצד צחקנו, ואז עמוס אומר, מה? מה אתם צוחקים? אתם לא מבינים, כל מילה פה היא קודש קודשים, בית הכנסת זה ודאי, הטריפוליטאי בוודאי, באנו מטריפולי, הציוני, להגיד את המילה ציונות, כמו שהוא אמר עכשיו, כמה להגיד ציון, ירושלים, ישראל, בין 48 ל-67, אסור להגיד את זה. פתאום אפשר לפתוח את הפה, כן, ציוני, ויש לנו קרובים בארץ, ויש לנו אחים שלא שמענו עליהם, הרבה משפחות היו חלק מהסיפור הזה של ההסתרה, כן, להגיד, בית הכנסת, הטריפוליטאי, הציוני הראשון, ברומא. עכשיו אפשר להוסיף לשלט שם עוד משהו, כי הגיע שליח חב"ד צעיר, הרב לזר, נורא נחמד, והם כאלה מכניסי אורחים, הכניסו אותו פנימה, והוא עושה שם פעילויות, היינו שם בסעודת שבת מקסימה שהוא עשה שם לעשרות ישראלים, אז עכשיו בכלל צריך לתקן, אני לא יודעת איך זה ייראה, בית הכנסת הטריפוליטאי הציוני, החבדי הראשון ברומא, זה כבר באמת לספר השיאים של גינס, נשמע לי. אבל אני חושבת שראיתם את איפה שעושים את הפטרה, את המצות האלה, אתה מגיע למפעל של עמוס, למחסן, לקפנונה, מחסן בגדים, זה מפעל בגדים, זה קפנונה, מה זה פה? זה פה זה הכל אוקסר, זה הכל חולצות ומכנסיים שיוצאים לכל העולם. לא, זה גם מפעל בגדים, אבל גם עומד בחצר, ראיתם את התנור הזה, וכל ערב פסח אפשר כבר לקנות מצות, מה זה אפשר לקנות מצות בקלות היום? לא, צריך לשמר את המורשת, להביא את הצעירים, להסביר להם איך עושים את ה... את המצות האלה, ולא סתם, אנחנו נכנסים, זה היה ערב פסח, היינו שבת הגדול, אנחנו דופקים בדלת בתוך המחסן, יושבים שם יהודים ומכינים חבילות לחג ליהודי איטליה כולה שאין להם. זה מחסן נותן את המקום כדי לארוז יין ומצות, ושיהיה להם ככה את הצרכים הבסיסיים לליל הסדר, למי שאין לו, אז ראינו גם חסד שקורה שם, ואם אתה אומר, אתה מודה לי שאני הגעתי לפה, אז אני מודה לך על הרבה מאוד דברים שאני חושבת שלמדנו ממך כל השנים, כל המשפחה המורחבת, אמרתי, הוא שגריר של הרבה תרבויות ולהרבה אנשים. ועכשיו הסיפור שהוא הזמין אותי לספר. דיברתי בשיעור שלי כשחזרנו מרומא, בדיוק זה היה מפסח ללג בעומר. הכנתי שיעור ללג בעומר, יש לי שיעור כל יום רביעי פה ברחוב קינג ג'ורג' בהיכל שלמה, מוזמנים, והכנתי שיעור על כל מיני סיפורים היסטוריים על לג בעומר שאנחנו לא מספיק יודעים אותם, ורצתי ככה על פני ההיסטוריה. פתאום אני מוצא סיפור מדהים שקשור בטריפולי ואותו סיפרתי, תוך יומיים, אני עובד בערוץ 2, כשאני מבקשת איזה משהו שיערכו לי ויתרגמו לי, לא מצליחים, כן מצליחים, עמוס תוך, ממש שולח לי לינק, תוך זמן קצר, את דיברת על טריפולי, אני חותך את הקטע הזה, אני מתרגם אותו לאיטלקית, שיהיה לנוער באיטליה את הקטע הזה, וזה כבר עלה ביוטיוב, אפשר למצוא את הקטע הזה חתוך מתוך השיעור, כבר מתורגם כדי שהנוער ישמע, אמרו משהו על טריפולי, נחנך את הנוער, שישמעו את המורשת, שישמעו את הסיפור. אז אני אספר פה סיפור, אולי חלק מכם יודעים, הוא מאוד מאוד דיבר אליי, כי אני חושבת שהוא יותר גדול מי, זה לא רק הסיפור הקטן, הוא אומר לנו איזה משהו שלם על כל הזהות והגורל של כולנו, אנחנו מפולין ומרוסיה, אנחנו גם דור שביעי בארץ, כל אחד מאיתנו הרי מגיע מכל מיני גלויות ותפוצות ומקומות, וזה סיפור כאילו נצחי כזה, ככה אני חושבת. סיפור הזה עוסק ברב שמעון לוי. 1492, גירוש ספרד, הרב שמעון לוי מגורש למרוקו, מוצא את עצמו במרוקו, נקלט שם, לומד שם תורה, גם תורת הסוד, גם תורת הקבלה. דיברנו כאן הרבה על אוכל, אבל מה שהחזיק אותנו בכל הגלויות, כל אוכל כזה קשור לתורה, כל דבר קשור לחג, כל דבר קשור למנהג, כל דבר קשור לחתונה. לומד שם הרבה מאוד תורה, תורת הסוד גם, תורת הקבלה, ויש לו געגוע לארץ ישראל, געגוע חזק מאוד, זה לא נותן לו מנוח, והוא מחליט לעלות. 1551, עוזב את מרוקו, ויוצא ממרוקו לארץ ישראל.
אלפי קילומטרים, בדרך הוא נודד בין קהילה לקהילה לקהילה, בדרך הוא נופל בטריפולי, בטריפולי שבלוב, והוא לא יוצא משם, הוא לא יוצא, הוא נשאר שם. בספר שם הגדולים של רבי חיים יוסף דוד אזולאי הוא כותב כך: הרב שמעון לוי היה בדעתו לנסוע לארץ ישראל, וכשבא לטריפולי אמר בליבו כי טוב לו להישאר, לקרב אותם לתורה, ללמד אותם תורה ויראה יותר מללכת לארץ ישראל, וכך עשה והרביץ שם תורה. כלומר, יש לבן אדם חלום גדול להגשים את עצמו, אבל צריך אותו, צריך אותך. עמוס הודה פה בסוף לחיילים, אבל כל אחד הוא חייל. צריך אותך עכשיו ביהדות טריפולי. דיברנו על זה קודם, עמוס אמר לי שעד היום בשבת מתפללים בכל רם את כל התפילה, בגלל שלא היה פעם, איך אמר, סידורים או המסורת שמוצא הרב שמעון לוי, לא בקיא מספיק בנוסח של התפילה, בסידור, צריך לחזק, אז אני נשאר. והוא נשאר שם, עשרות שנים, 39 שנים, הקים תלמודי תורה, כתוב, דאג לסדר התפילות, הנהגות העדה, לבית דין, הוא היה גם רופא ונציג הקהילה מול השלטונות, ושם הוא יושב בעצם, אבל מתגעגע לאן? לארץ ישראל. ממשיך ללמוד תורה, ובסוף של כל ספר שלו הוא כותב, הוא גומר לכתוב פיוטים של שבועות, וכותב בסוף, גמרנו לכתוב את פיוטי חג השבועות, אלוקי ישראל יעזרנו לומר אותם בארץ הקדושה. אחר כך הוא גומר לפרש את ספר הזוהר, אמרנו זה הרב תלמיד חכם, גומר לפרש את ספר הזוהר, מה הוא כותב? אוכיל על הכל שהחיה לפניו עד השלימי את כל ספר הזוהר בארץ הקדושה. כלומר הלב שלו ברור לאן הלב שלו מופנה, אבל יש לו משימה, ואם יש משימה, עושים לא רק מה שנוח לך, אלא מה צריך לעשות. ושם הוא כותב את הפיוט המפורסם על האדמה של טריפולי, פיוט המפורסם כל כך בר יוחאי. בר יוחאי, שמן נמשכת אשריך, נגיד רק את הפזמון, נמשכת אשריך, שמן ססון מחבריך. שם הוא כותב את הפיוט הזה, וכמובן מדליק בהתחלה את יהודי טריפולי, ולוב מתחיל להכניס אותו לסידור, אבל זה המקום הראשון שמתחיל, אבל משם זה מגיע לצפת. לתלמידים של הארי שמקבלים את זה בהתלהבות, ומשם זה נכנס גם לקבלת שבת, חסידים, אשכנזים, ליטאים, איטליה, צפון אפריקה, פרס, זה נכנס לכל הסידורים, לכל המחזורים, פיוט מאוד מאוד יפה, לא רק ללג בעומר זה כבר הולך הליל שבת, גם לתימן זה מגיע, בסידור התימני המפורסם, המכונה, התכלל, כתוב שם, זהו פזמון נאה מארץ ישראל. רגע, זה לא מארץ ישראל, זה מטריפולי, כי מטריפולי תצא תורה, לא. רבי שמעון לוי לא הגיע לארץ ישראל, אבל הפיוט שלו טס לארץ ישראל, וממנה הוא יוצא לכל העולם, במובן מסוים, הוא הגיע לארץ ישראל. יושבים במירון, בלג בעומר, בכל שנה, ובכל שנה, כל הזמן, שרים את השיר הזה שלו, את הגעגועים האלה שלו. הבן שלי מקבל את השיר הזה בלג בעומר מהגן. שנה שעברה ראיתי שצ'יטוס, מכירים את החטיף? צ'יטוס? סליחה, זה אחרי כל הדיבורים על האוכל, לדבר על צ'יטוס. אבל צ'יטוס, החברה של, זה אוסם, מי עושה את צ'יטוס? הוציאו פרסום כזה לילדים בעיתונות הדתית, בעיתונות החרדית. לוגו גדול של צ'יטוס, כזה עם הפנטר וכל המלח והגועל נפש שמה, וכל המילים של השיר, בר יוחאי, לילדים. אני רואה את הילד שלי יושב עם הצ'יטוס וקודש קודשים, כן, ומקריא את השיר של בר יוחאי. ובאמת, יש פרופסור מפורסם לקבלה, פרופסור יהודה ליבס, ירושלמי, שטוען שהוא כתב את זה על עצמו, שאם מסתכלים על המילים, רבי שמעון לוי, רבי שמעון בר יוחאי, ראשי תיבות שמעון, זה גם על עצמו, אבל זה גם, תסתכלו על ראשי תיבות, זה גם על רבי שמעון, גדול רבי שמעון בר יוחאי, גם על עצמו, ואם מסתכלים על המילים, ככה טוען הפרופסור, מסתכלים על המילים, הוא מתאר גם את החיים שלו, מושב טוב ישבת, יום נסת, יום אשר ברחת, כן, גם הוא נס, גם הוא ברח, אחר כך הוא מוציא, אחר כך הוא מוציא, נעזרת בגבורה, כן, ללמוד וללמד תורה, זה לא היה לו פשוט החיים האלה, וההחלטה שלו, אני חושבת שהיא לא מספיק מפורסמת, צריך יותר לדבר עליה, איך אתה יכול, איך בן אדם בודק, איפה התפקיד שלו, ומה התפקיד שלו, ואני חושבת שהדברים יפים גם על רבי שמעון בר יוחאי, גם על רבי שמעון לוי, וגם על הדוד היקר שלי שכל כך חשוב לו לפרסם סיפורים כאלה וגם לדאוג למשהו גדול, לא רק על האגו הפרטי שלו, ברור לנו כאן שזה לא המטבח הפרטי שלו, אלא משהו שהוא רוצה לחבר באמת באמת את כולנו אליו. אז תודה, תודה רבה שהזמנתם אותי, כבוד, ואתה הירוק מחכה. תודה רבה. אז תודה רבה לעמוס, תודה רבה לסיבה, תודה רבה לכם, לא סיימנו את הערב, אתם כולם מוזמנים החוצה כאן, תודה לצוות הנחמד שעבד והשקיע, עמוס,